take a trip to my שלום, ובכן הבאים לפרק של די.ג'יי ירוק. וכן, היום אני לא הולך לצלם עכשיו סרטון של משחקים והכל של מיינקראפט ואז נבקע אני לא הולך לעשות. היום אני רק הולך להסביר קצת על השינויים שכרגע יש בערוץ. כפי שאולי שמתם לב, אני לא יודע, אבל יש תמונה חדשה לערוץ, יש גם תמונת רקע, אז רק באתי להגיד את זה, ועכשיו אתם גם תראו את זה על המסך, את התמונה והכל, ובעיקר זהו. אז